תעשו הרבה רעש לירדן סקסופון. לא סוחב בעלייה. שלום! מה העניינים? איפה ההופעה? טוב, ההופעה ממש כאן, עוד מעט נראית הבמה. וכן, מה זה נסיעה יפה עכשיו? הכלי, הסקסופון נכנס פה? סקסופון על הגב, מקופל. מאוד קומפקטי. הסוד בחיים האלה זה קומפקטיות, תאמיני לי. צריך תמיד להיות מה שאפשר להחזיק בשתי ידיים. מה שלא, נעזר. אצלה הכל קומפקטי, אבל את הקהל שלה היא אוהבת בגדול. במות ענק, אצטדיונים מלאים ודחוסים באנשים, מגברים ובאסים שנשמעים עד לחלל. אין דבר שיותר מדליק אותי מהרעש הזה שאתה רחוק מהבמה, שאתה שומע רק כזה את הבומים, ולראות את הבמה ואת התאורה והכל מוכן. השם המלא ירדן קליינמן, שם הבמה ירדן סקסופון. מספר העוקבים באינסטגרם 90,000, מספר הצפיות לקליפ ביוטיוב 10 מיליון, מספר היאכטות אליהן הוזמנה 20, והיד עוד נטויה, אוהו כמה נטויה. בחול אתה מגיע עם נהגים שומרים וזהו, אתה מגיע עם הקורקינט. והשקיות. והשקיות. וזה לא רק הקורקינט והשקיות שעושים את ההבדל. מה המצב? הכל טוב? אני מנגנת פה. זה זמת הצמיד? אלא הם צמיד. אבל בסוף היא מצליחה להיכנס. אחרי הכל אין ממש אירוע בלעדיה. אנחנו פוגשים אותה ברצף הופעות בתל אביב לרגל חודש הגאווה. כשמסתובבים איתה ברחוב, עדיין לא עוצרים אותה לחתימות. אבל זה בניגוד גמור לביקוש העצום שיש להופעות שלה. הכל מתבסס על הקטעים שהיא מעלה באינסטגרם וביוטיוב, וזוכים לאוהדים ברחבי העולם. ומשם זה מתגלגל לקונצרטים ענקיים, וגם להופעות פרטיות על היאכטות של עשירי תבל. מה עשית על יאכטה? אמרתי לך שנחתתי ב-2 בבוקר היום. איפה נחתתי? מסיבת יאכטה באתונה, זה היה. האמת שמסיבות יאכטה זה המומחיות שלי. רגע, מסיבות פרטיות? אוליגרכים וכאלה? בעיקר כאלה, אנשי עסקים, אוליגרכים, כל מיני עשירים למיניהם. זה לא קצת מלחיץ? סליחה, לא יודעת למה, זה האסוציאציה הראשונה. תראי, זה באמת אתה מקבל אימייל ואתה מגיע ללא נודע. כאילו, יכול להיות גם שאתה לא יודע למה אתה מגיע. לשמחתי, טפו-טפו, באמת לא היו חוויות מוזרות מדי בנושא הזה עד כה. אבל לא, אנשים במיוחד בחול מתייחסים בהמון המון כבוד לאומן שהם מצאו ואוהבים. יאכטות זה הופעות קטנות, כלומר זה לא הרבה אנשים. הם קודם כל תלוי ביאכטה. תלוי ביאכטה. יש לי סרטון אחד שממש התפוצץ, שאני מנגנת על יאכטה, במסיבת יאכטה. זה הגיע לאיזה 10 מיליון צפיות בפייסבוק ובכל מיני כאלה. על היאכטה. 30 שניות שמישהו צילם והעביר לי, לא צלמים, לא עכשיו, 30 שניות ששלחו לי בוואטסאפ. והתפוצץ והגיע לכל עמודי היאכטות בעולם. הקטע המוזיקלי הזה היא כתבה בדירה שלה בתל אביב בימי הסגר. פתאום בוטלו כל ההופעות, שבועיים ראשונים בבית, אמרתי מה עושים עם כל הזמן הפנוי הזה, והיה קצת דיכאון של תחילת קורונה. עשיתי את הקטע הזה. חשבתי לא להעלות אותו בכלל ליוטיוב, כי היה לי בעיית פוקוס במצלמה כזה, כל פעם זה יצא מפוקוס, חזר לפוקוס, אמרתי אולי זה לא נראה מקצועי וזה, בסוף אמרתי מה יכול להיות. והוא תפס ממש חזק, דיבר להרבה אנשים בעולם. מה אתם אומרים? תותחית. ספיצ'לס. לא אמרתם לה זה לא מקצוע? סקסופוניסטית זה לא מקצוע? תראי, קודם כל בהתחלה אמרנו, בגלל זה גם הלכה ללמוד. כי אמרו לך תהיי סקסופוניסטית ותמלצרי. אבל היום גם יש לה תואר במשפטים באוניברסיטת תל אביב, אז יש לה גם את ה... האמת, זו המתנה הכי גדולה. רגע, אבא פולני, עצמה
באמת יש לה תואר במשפטים מאוניברסיטת תל אביב, אבל אין לה כוונה לעסוק בזה כרגע. מה שכן, זה בהחלט מועיל לחיים. מי מסדר את כל העבודות? באמת, סוכן, איך זה עובד? אין לי, חוץ מרואי חשבון, אין לי שום בן אדם שעובד איתי. אני אוהבת לעשות הכל הכל לבד. אז איך מגיעות העבודות? 90% מהדברים מגיעים מהאינסטגרם. אינסטגרם, אימייל, את לא תאמין איך. פה לאוזן. זה מטורף. זה לא מקשה בתמחור? כאילו שאת זאת שאומרת את הכסף, את הזה, המסע ומתן? יש הרבה מסע ומתן. יש שיגידו שאומן לא צריך לדבר על כסף ודברים כאלה. אבל אני לא מתבשת בזה יותר מדי. אני יודעת להגיד מה אני רוצה עבור הופעה, מה ההופעה שווה, אני יודעת אותה, אני רוצה להתגמש. סימולציה, תעשי לי הנחה. אוקיי, זה קבוע, הרי ישראלים חייבים לדעת שהם קיבלו הנחה. אז אני תמיד אומרת, קודם כל, אם אתה רוצה בזול, יש, לא חסר, אני אתן לך טלפונים, בבקשה. שנית כל, מי שמבקש הנחה, הדבר הראשון שאני אומרת זה, הנחה אני לא יכולה לתת, אני יכולה להבטיח לך שלא תתחרט על שקל שנתת לי. אוי, טובה. בלי סוכן ובלי אנשי יחסי ציבור, היא נבחרה גם השנה ל-30 הצעירים המבטיחים בישראל של מגזין פורבס. האמת שזה היה ממש מרגש, כי פורבס זה לא, אוקיי, הנה את הנגנית סקסופון הכי טובה. זה, הנה את עושה משהו עסקי שבאנו לדבר עליו. בסקסופון החלה לנגן כשהייתה בת 8. היה לו תפקיד חשוב כבר אז. משום שהמשפחה נדדה בין מדינות בעקבות תפקידו של אביה במשרד החוץ. ירדן נאלצה להחליף בתי ספר וחברים, מטלטלת בין בתים ומדינות, ורואה בסקסופון עוגן יחיד שנשאר יציב ותמיד איתה. מה את מחשיבה כנקודה שאת יודעת שזהו, שהציפור הצלחה? שאת אומרת, אוקיי, זה הפריצה שלי. האמת שהיה הופעה, מן הסתם היו המון המון הופעות שככה כל פעם זה הרגיש כמו לעלות בסולם, הופעה קצת יותר גדולה, קצת יותר גדולה. אבל הופעה אחת שהרגישה כאילו וואו, זה הביאו את דיג'י מרשמלו לארץ. את רואה 10,000 איש קופצים לקצב של הסקסופון שלך, מכירים את השירים, כאילו, טירוף כזה. באותו רגע אמרתי, אוקיי, משהו קורה פה, זה לא כאילו, זה כבר לא התחביב הזה שזה היה. ולצד כל הזוהר הזה, הגיעה עוד יוזמה מפתיעה, שלא נאמר הכי לא צפויה. שיתוף פעולה עם סימפונט רעננה. שלום! מה קורה? וואו, סוף סוף אני רואה אותך. וואי, לגמרי, טוב, טלפוני וגן פור. מה זה, חברים יקרים, זאת ירדן קליימן. הנה, גנת סקסופון. אז רגע, את נתקלת בקטע ביוטיוב בעצם, אני מבינה. כן, כן, והייתי בהלם, כאילו אני רואה 4.5 מיליון צפיות. כן, 4.5 מיליון צפיות, זה ממש... סליחי לגמרי, אז אמרתי, נכתוב לזה את העיבוד. שתיהן באותו הגיל בערך, ירדן הסקסופוניסטית ומאיה ברנר, המנצחת המבטיחה של הסימפונט, שהיא זו שגם איבדה את הקטע שיותאם לתזמורת. את רוב הילדות שלי נראה לי ביליתי בתזמורות, קצת מנה תזמורות. באמת, 3 פעמים בשבוע במהלך התיכון והחטיבה הייתי בתזמורות. אז הרגעת פה בבית? סוג של, יש לי גם זיכרונות לא הכי טובים ממוסדות כאלה. למה? יש לי ממש זיכרון שאני לא אשכח, שאני יושבת עם המורה, אחת לשבוע ראה שיעור סקסופון, שאני יושבת עם המורה שלי סקסופון ואני מנגנת לו את הקטע שהתאמנתי עליו בבית. והוא דופק את הראש בפסנתר, בזמן שאני מנגנת. פשוט דופק את הראש בפסנתר, וזה לא משהו שעוזב אותך. אז היום זה תיקון? ממש תיקון, לגמרי. כן. היום כשאת ככה מצליחה, את חושבת עליו על המורה הזה? מדי פעם, הוא ככה קופץ לי. מה את רוצה להגיד לו? אני רוצה להגיד לו ש... נו, תראה, מה... מלאת חן וכישרון ירדן ומלאת מוטיבציה, די ברור שהיא לא תעצור כאן. השנה כבר הספיקה להופיע בחגיגות האליפות של קבוצת הכדורגל של מילאן.
בהופעת הענק של די-ג'יי מרשמלו. וכמובן מול קהל של 180 אלף איש אצלנו במצעד הגאווה. היא ממשיכה לטוס בכל העולם, וזו המפה שנמצאת לה תמיד אל מול העיניים. זה כל המדינות שניגנתי בהן. יש לנו פה דרום אפריקה, אירופה, מלדיבים, קנדה, החוף המזרחי, החוף המערבי. אבל יש עוד מלא גלות, יש עוד רוסיה, יש עוד סין, יש עוד אוסטרליה, יש... כלומר, את רואה את מי שלא הזמין. אני רואה את היעדים החדשים לכבוש.